מצוות עשה על כל איש מישראל לכתוב לו ספר תורה. אז בפשט, ספר תורה מה זה? קלף, יריעות, קולמוס, דיו, נכון? אבל אומר השולחן ערוך בסעיף השני, שבימינו, איך אתה מקיים את המצווה הזאת? שאתה לוקח את העורף לתורה ואתה כותב אותו בספר. זו הדרך ללמד את התורה. לבוא, לכתוב את אור התורה בתוך ספר. ספר שמשפיע על כולם. הוא אומר, בזה אתה מקיים את המצוות עשה. הוא מביא את זה בשם הראש. אתה משתמש בכלים שיש. זה הכלי ללמד תורה לעם ישראל. כן? ולכן צריך מאוד מאמץ לעשות. לבוא ולומר, אם יש לי אפשרות להפיץ תורה, זה עדיף. פעם שאלתי את הרב, אבא, עליו השלום. בא אליי מישהו, אומר, אמא שלו יש עיר הירושה. הם מתלבטים, מה לעשות? האם לקנות ספר תורה, או לעשות שיעור רשת של שיעורי תורה, בכל מיני מקומות. אני באמת, היה לי תשובה בלב, אבל היה קשה לומר מה שאתה. תעשה רשת שיעורי תורה במקום ספר תורה, מה זה יותר קדוש? אז שאלתי הרב, יש להם שם בכנסת ספר תורה? אמרתי, יש להם שם 15 ספרי תורה. הוא אומר לי, יותר מצווה להשתמש בכסף הזה, ללמד תורה בעם ישראל, מה שיהיה ספר תורה 16. מאיפה זה המקור? משולחן ערוך, מה שאמרתי לכם עכשיו. שהוא אומר, המצווה ללמד, לכתוב ספר תורה, היא לא רק הספר עצמו שאתה כותב אותו עם הקלף, ברור שהוא הקדוש ביותר, והמעלה שלו הגדולה ביותר וכו'. אבל היום יש הרבה דרכים לקרוא בשם השם. יש לך עלונים, אתה יכול לקרוא בשם השם, אתה יכול לשלוח שיעורים במייל, אתה יכול לשלוח שיעורים בכל הרשתות האחרות. יש דרכים היום לקרוא בשם השם. זה לא פחות חשוב.